אחוז ניכר מהפנסיונרים קוראים תחת נטל יוקר המחיה ומוצאים עצמם מתלבטים בין קניית אוכל לבין רכישת תרופות. לא מדובר במדינת עולם שלישי, אלא באוכלוסייה הולכת וגדלה של גמלאים בישראל, לרוב יוצאי ברית המועצות לשעבר, שלא מצליחים להתחיל את החודש. על המאבק לחיים בכתבה הבאה. הקריאות לצדק חברתי שעלו מהמחאה בשנה שעברה, גרו אחריהם בזמנו גם את הפנסיונרים, אך עד מהרה הם הבינו שהטבה במצבם לא תגיע מהמחאה החברתית. אני השתתפתי בהפגנה גם שבת הזו, גם שבת שעברה, הלכתי עם שלט גדול, צעקתי כל מה שצעקו ושרתי את כל השירים ששרו, אבל הרגשתי שזה לא נוגע לבני גילי. כיום חיים מעל 750 אלף בני 65 ומעלה, שמתוכם כ-20% נזקקים לשירותי הרווחה. מני מנוגה נינדה. Я не претендую ни на какие там хоромы, понимаете ли, на деликатесы. Если я лишусь этого жилья, то я не знаю, как я смогу. Вот у нас дается комната в подвале, 1800 шекелей. Где мне взять такие деньги? כמחצית מהקשישים הנזקקים לסיוע הם עולים מברית המועצות לשעבר. אנשים שעבדו כל חייהם ולעת זקנה רובם נאלצים להסתפק בקצבת הזקנה של הביטוח הלאומי. מי שהגיע לפה מברית המועצות הגיעו בלי כסף, מן הסתם לא ירשו דירות מהסבתות, והתקופה שהם עבדו פה היא לא מספיקה כדי לזכות בפנסיה. ואז נוצר מצב שיש אנשים שבעצם יש להם השכלה גבוהה, עבדו בתחום 40-50 שנה, ולמעשה הם לא יקבלו פנסיה. המצוקה הכלכלית פוגעת ביכולתם של הקשישים, יוצא חבר המדינות לספק את צרכיהם הבסיסיים, ורבים מהם סובלים מחוסר ביטחון תזונתי ובעיות דיור, כגון חוסר חימום בחורף ומחסור במים חמים. невыносимое положение влияет на их здоровье, тем более они не знают иврита, как правило. Они не знают законов этой страны. Они не понимают, где они находятся. То есть им нужна помощь государства. Это ответственность и тех стран, из которых они приехали. Понятно, им должны что-то платить. Но сейчас об этом поздно говорить. Израиль на это повлиять, в общем-то, не может. Израилю должно быть стыдно, что эти люди находятся в таком бедственном, нищенском положении. יש כאלה הספורים שישראל ביתנו, מפלגת העולים, דווקא שותפה להרעת מצבם. הפוליטיקאים דוברי רוסית שכנראה חושבים שהמגזר שלהם פשוט מטומטם, כי כל דבר שהם עושים הולך נגד המגזר, והם חושבים שעדיין ימשיכו להצביע להם. למשל, הצביעו נגד הצעת החוק על כך שאנשים יוכלו לקבל פנסיות מרוסיה ולקבל השלמת הכנסה מישראל. הם הצביעו נגד הצעת החוק להעלאת שכר מינימום במשק. מי עובד בשכר מינימום בישראל? הרבה מאלה שעובדים הם עולים, שעובדים בניקיון ועבודות הכי הכי לא מתוגמלות. מצב הקשישים בארץ, או במיוחד של עולי ברית המועצות לשעבר, יכול היה להוות אתגר לא פשוט לנבחרי הציבור לקראת הבחירות הקרובות. אילו ציבור זה היה מהווה כוח אלקטורלי מהותי. אולי על זה נאמר, והדרת פני זקן.